שלחה לי את זה מישהי, שם שלה זה רחל ססון. אני אימא לשישה ילדים. הבת הבכורה בת 23, ובני הצעיר בן 9 עם תסמונת דאון. אומר, לא אף אחד מישראל, אבל תבינו מה זה בשורה לא טובה. הבשורה שקיבלתי הייתה טראומטית, מיד כשיצא התינוק לאוויר העולם, אמרה לי המיילדת, התינוק שלך לא בסדר. הייתי תשושה וחלושה, תחשוב, זה יולדת שהיא לא בדקה לי, לא יודע. בחה בתמימות. חיכיתי לילד בריא, אתה יודע מה זה? מה אתה מחכה? אתה יודע מה זה תשעה? אנחנו לא מבינים הגברים, כאילו בשקט מה שנקרא. תשעה חודשים, ציפייה, קשיים, אתה יודע, כבר לקנות את העגלה, לא לקנות את העגלה, לסדר את החדר, כבר לא לסדר את כבר בגדים, לא בגדים, מה? היא כבר חיה שמה, שמה. חיכיתי לילד בריא ופתאום מעלומה שכזאת, ראיתי את התינוק עם עיניים מלוכסנות. כך נולדו כל הילדים אצלי, מה לא בסדר? כולנו, כל הילדים יש לי טיפיים כאלה, איזה. וכעבור שעה מגיע הרופא בליווי עובד סוציאלית, ובישרו לי את הבשורה, התינוק שלך הוא עם תסמונת דאון. נכנסתי להלם, היא אומרת. זו מסה כבדה, זה שוק לעולם עם ישראל. הפתאומיות. בעיות אחרות בדרך כלל לא מתגלות מיד. אתה יודע, אם גם יש לו איזה מום בלב, לא, יש לו איזה משהו, אבל זה מתגלה לאט לאט, בהתחלה אתה שמח, ברוך השם. פה זה על ההתחלה. אני לא יודעת מה יותר טוב, נאמר לנו שאפשר להשאיר את הילד בבית החולים. אבל אף אחד מסרד, יש מציאות, לא נדון אף אחד, אבל אפשר להשאיר אותו. ויש כאלה שנמסרים לאימוץ אצל משפחה אומנת. אני לא שופט את אף אחד, אך מיד היה ברור לי שהתינוק שלנו מצטרף למשפחה. היה לי קשה, זו מצוקה נפשית קשה, בהתחלה אני לא מאמינה. לא ייתכן, לא, כמו כל תינוק, זה טעות, אתה לא מאמין. ואחר כך מתחילות השאלות, למה זה קרה לי? למה דווקא אני? וזאת דמות לא פשוטה עד שמגיעים לקבלה והשלמה. התהליך הזה לוקח זמן, יש נשים שחסרות לדיכאון אחרי לידה רגילה, כי הכל כל כך רגיש אז. אין פלא שזה קורה כזו לידה, שתסמונת דאון, יש מי ש... בכי משחרר אותה, יש שיחה עם מישהו קרוב ותומך מסייע לה. יש תגובות מעצבנות מהסביבה. אנשים באים עם סיסמאות גבוהות, זה נשמה גבוהה. כנראה נשמה של צדיק. קחי אחד, את רוצה? חס ושלום, אבל... זה זכות לגדל ילד כזה. תודה. יהי רצון גם. את רוצה נברך אותך עכשיו? במעמד זה? זה לא שזה לא נכון, זה נכון! אבל היא אומרת, זה לא השלב המתאים. עדיין הבן אדם עדיין לא עיכל את מה שקרה לו. היום אני יודעת שבן אדם אינו מלאך. לוקח לו זמן לעכל את זה ולקבל את זה. אבל אז היו המון רגישות אשמה על התחושות האלה. יש נפילות. כשאתה רואה ילד בגיל של הבן שלך, מתפתח רגיל, גדל, אז אומרת, בהתחלה פתאום אתה רואה נקודות של אור. לא כל ילד זוכה לגנן שתקבל אותו כפי שהוא, לזכות בסייעת, שתרצה ותואב ותקבל אותו כפי שהוא זכה ממש פייס. הבן שלי זכה בשנה הראשונה במעון, במטפלת כזאת, היא הייתה עולה מרוסיה, שעבדה במעון ובנתה אותו. בנתה אותו את הילד שלי, בגיל שנה הוא אכל בכף כמו כל הילדים. השקיע בו המון אהבה ועבודה וזה נתן לי כוח להאמין שאפשר לקדם אותו. היא הניפה דגל, הילד מסוגל. כל אחד מאיתנו צריך לקבל כזה דגל, מכל אחד מאיתנו. אתה מסוגל, אתה מסוגל, אל תשברי אותו, מסוגל. אין הרבה גננות כאלה. הילד הזה הביא אותי היום למה שאני. היום אותה רחל ססון היא אחת המומחיות הגדולות בתחום הזה של ילדים תסמונת דאון. אם לא הוא, לא הייתי מגלה את הכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לי. אם צריך לבטוח שמה שהקדוש ברוך הוא נותן זה לטובה, לכל אחד נגזרת התמודדות בהתאם ליכולת שלו לשאת. כל הזמן שאמרתי לעצמי, הקדוש ברוך הוא לא נותן דבר שאיני יכולה לעמוד בו. היא אמרה לעצמה, אלוקים נתן לי את זה, אני מסוגלת לעמוד בזה, אני מסוגלת לעמוד בזה. אני תקווה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי כוח להמשיך להרים את הראש מעל המים, למשוך את העגלה, לא לנוח על זרי דפנה ולהמשיך לחפש, לבדוק ולתת משמעות לחיי העשייה, וברכתיך בכל אשר תעשה. היה ברור לי שלא במקרה הילד הזה נפל אצלי. ביהדות אין, הרי לא בחרנו את הילדים שלנו. לא אנחנו נכנות ילדים, אפשר שניים מהסלסלה הזאת, בבקשה? תן לי גם את זה במדף פה, הוא גם נראה לי חבל הזמן. היום אני יותר חכמה, אבל גם אז הייתה בי ההבנה עמוקה שיש תכלית למה שקרה. יש תכלית.
שאני צריכה לעשות משהו, להוציא מהדברים, מהכוח אל הפועל. להגיע לאנשים שיש להם קושי דומה ולעזור להם. אני רואה בזה שליחות. ובמישור האישי, זה המסר עבורי בתחום, כל תחום עבודת המידות. ללמוד לקבל אדם כמו שהוא. בשבילי לימודים זה... אתה נותן לי קצת התעבררות. והמסר שלי ללמוד במצב דומה זה ככה. המצב הזה יוצר בתך תסכול, תסכול יוצר כעס, כעס יוצר כאב. וכל זה להפנות לאפיקים של עשייה. לכי תגלי את עצמך. את הכוחות שהקדוש ברוך הוא נטע בך, אשר ברא אלוקים לעשות. אם לא נעשה, הכאב יישאר. תעשה עם עצמך משהו. אל תשב ותרחם על עצמך, אני מסכן, למה זה קרה לי, למה דווקא אני. לא, הלאה, הלאה, הלאה. העשייה ממיסה את הכאב, עסקי ביצירה, קרמיקה, מוזיקה, ציור, משהו שאת אוהבת. ויצאי את העיסוק שגורם לך נחת. אל תהי קורבן, קורבן של החיים. המסר לאחרים, אפשר לגדול עם תסמונת דאון. אפשר לגדול עם כל קושי. אם רואים את הקושי כאתגר. את המכשול כהזדמנות לצמיחה. אם מאמינים שהכל, אבל ממש הכל לטובה, אז מגיעים להשלמה ולשלווה הפנימית האמיתית, שאפשר גם אחרת. זה מה שאנחנו צריכים להפנים. גם אם יש חרדה, אל תאמין לכל מה שאתם חושבים. המוח שלנו לא יודע להבדיל בין אמת למציאות, בין אמת לדמיון, מציאות לשקר. מפחדים שלא נקבל מה שאנחנו רוצים, מי אמר שזה טוב לנו? מי אמר? מפחדים שילקח לנו משהו? חסנו שלא ילקח שום דבר, אבל אם ילקח, זה יציל אותנו משהו הרבה יותר גדול. ואין באמת רע שיורד משמיים. זה נראה לנו, זמנית לפחות. לא שזה קל, לא שזה קל. אבל תזכרו להיות ביחד. תזכרו שאם מהירים לנו, תאירו בעדינות. תאשימי את עצמך, תבקשי עזרה, תחזקו אחד את השני, תעודדו, אל תחסמו מחמאות, אל תחסמו. תלכו הביתה ופזרו, פזרו אהבה, פזרו אהבה. נשמע קלישאי, אבל אני אומר לכם שאם היינו מקבלים את זה, היה לנו כוחות, לפי דעתי, לכבוש את כל העולם כולו.